ומצטרף אלינו חתן, באמת חתן השמחה, קובי ריכטר. קובי הוא יזם, מבעלי אורבוטק, חבר נהלת החברה. אלן קובי, בוקר טוב. בוקר אור הזה. ורינה. שלום, גם לך רינה. שלום, שלום. יום שלישי הוא גם היום שלך. כן. תגיד, אני קראתי, כשאומרים מבעלי אורבוטק, ואחרי זה קראתי שכולה זה 5% בידיך ובידי רעייתך, נכון? הלוואי עליי 5%. תשמע, החברה הזאת היא חברה מאוד ותיקה, הרבה השקעות היו בדרך, אני אחד מחמשת היזמים שביום שיזמנו היה לנו 20% לכל אחד, אבל עם ההשקעות ועם ההתפתחות... נאלצתם להיפרד מהאחוזים. טוב, עכשיו תשמע. הכסף מקבל גם כן אחוזים. אבל קובי, ההשקעה הצדיקה בסוף את התמורה? התמורה שלי היא ממש לא חשובה. התמורה בעיניי היא מפעל לתפארת, שהיום עובדים בו קרוב לאלף אנשים ויעבדו יותר מאלף. זה מפעל שהוא 35 שנה עובד, יצר כאן תשתית ומפעל חזק מספיק, שגם אם המניות עוברות לבעלים אחרים, המפעל נשאר ישראלי. עולה בייצור שלו, אם השנה הוא מוכר כביליון דולר ציוד, בשנים הבאות ימכור 1.5 ביליון ויעסיק... רגע, ביליון, תרגם, ביליון זה מיליארד, נכון? ביליון זה מיליארד, אבל אוקיי. בדרך כלל כשהם אומרים בדולרים, אז קוראים לזה ביליון, לשקלים סופרים במיליארדים. אגב, המחירה הזו... אנחנו לא מכירים את המספרים האלה. תגיד, קובי, המחירה הזאת, כמה כסף היא תכניס למשרד האוצר שלנו? אני לא יודע להגיד לך, אני לא מכיר. אני יודע שבעלי המניה תלמו בערך 30% על מה שהם מקבלים. הסידורים החברה, מכיוון שזה מחירת מניות, אני לא מכיר, כי אני לא מעורב. 30% כלומר, כמיליארד דולר הולך להיכנס לקופת המדינה, אם אני עושה חשבון מהיר? לא, אני לא יודע להגיד לך את זה, משום שאני לא יודע להגיד לך כמה מבעלי המניות הם ישראלים. אבל קובי, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. תמיד כשמוכרים, אז מתגאים אם מצליחים להגיע עם הרוכש להסכמה שהמפעל יישאר בארץ. אבל בדרך כלל, אחרי כמה שנים אחרי המחירה, תמיד זה יוצא החוצה, לא? אז תראי, א', אני חושב שאם אתה מקים מפעל שיש לו תועלת להישאר כאן, שהוא עם שורשים כאן, אז למי שקונה אותו, כדאי להשאיר אותו בארץ. זה דבר אחד. דבר שני, החברה הרוכשת, KLA, יש לה כבר עשרות שנים מפעל אחר שלה במגדל העמק, והיא יודעת ומעריכה את העבודה כאן, את המשיכה של טלנט מקומי ועובדים נהדרים, ולכן להערכתי השמחה של מפעל שנשאר בארץ ונשאר עם הברנד ניים שלו, במקרה הזה אני מאמין שהוא יישאר ויעבוד כאן. תגיד, עכשיו שאלת הדיוטות. מה זה מוליכים למחצה? מוליכים למחצה זה הטרנזיסטור עשוי ממוליכים למחצה, שאתה יכול להפוך אותם או מוליך או מנתק, וככה אתה ממתג בין 0 ל-1, שזה המידע... עכשיו זה היה ממש... ממש, כן, עכשיו. עכשיו ממש הבנו. אוקיי, וזה... רגע, אתה רוצה לנסות שוב במילים יותר פשוטות? כן, מוליך למחצה הוא הדרך שלנו לייצר שערים שאפשר להפוך אותם או למוליכים או ללא מוליכים, שאלה יהיו האפס והאחד שבשפה הזאת מחשבים מדברים. רזי עושה את עצמו שהוא הבין, אבל הוא לא הבין. אני צריך להבין. זה תלוי בסוג החומר המוליך? מוליך למחצה זה למשל סיליקון, שזה צורן בצורתו הקריסטלית, שיש בתוכו אטומים של מתכות שונות.
אוקיי, שלפעמים יכולות להוליך ולפעמים יכולות לעצור. נכון, מצד אחד אתה נותן להם טריגר שאו פותח אותם ועושה אותם מוליך, או סוגר אותם ועושה אותם לא מוליך, ואז הם משנות את מה שעובר בצ'אנל שעליו השער הזה יושב. יופי. עכשיו הוא ממש הבין, הוא יסביר לי בפרסומות. תגיד קובי, אם אנחנו כבר מדברים, ספר לי על תנועת דרכנו. תנועת דרכנו, תנועת דרכנו, שזה לא פעם ראשונה שאתה מדבר איתי עליה, היא התנועה שהיא תנועה פוליטית, לא מפלגתית, שהאג'נדה שלה, שהאג'נדה שלה היא... קובי, זה לא ילך, זה לא ילך, זה חייב להיות מפלגתי. אנחנו חייבים לדבר רינה ביותר מדקה וחצי של שידור. לא, אני אגיד לך למה. לפני יומיים עברתי בשדרות רוטשילד ופגשתי מישהי שאני מכירה עם בחור צעיר, והיא אמרה לי, תכירי, אני לא זוכרת ששמו הוא מדרכנו. ואז נתתי לו את הנאום למה זה צריך להיות מפלגתי, ואחרת זה באמת, זה חייבים להיות מפלגתיים ולהיכנס ולעבוד בתוך הג'יפה. אני יודע, ואני חושב שהעבודה שלנו כרגע לייצר את הדרייב לשלוש או ארבע מפלגות לעבוד יחד, היא הדבר הנכון עד הרגע שבו יהיה צריך להפוך למפלגות. אז זה העניין, כשנשארים בחוץ, נשארים עם התמימות הזאת, שאפשר באמת לחבר. אתה לא יכול לחבר, את מי אתה רוצה לחבר, קובי, באמת? אני חושב שזמננו קצת קצר בשביל זה, טוב. אבל אני חושב. תדע ולא מה, תאמין, אני... לא תאמין למה הוא קצר. אני... כי אנחנו יכולים לדבר עכשיו על נחשים. לא, שזה, אני שזה אזמין אותך לפגוש את העיתונות. אני מאוד אשמח, רינה. אוקיי, קובי סגרנו. ריכטר. סגרנו. עומד בראש תנועת דרכנו, והוא ויחד עם יהודית, יזמים ומבעלי אורבוטי. קובי, תודה רבה לך ולהתראות. תודה רבה. ועכשיו, תודה לכם. ביי. ועכשיו כמה מילים על נחשים.